חמדה זה המפגש הראשון שלי עם שירתה של דליה רביקוביץ', ושיר הזה ללא ספק אחת מהפסגות של השירה הנשית הקנונית בעברית. משך אותי המשפט
ידעתי חמדה שלא הייתה כמוה, וכל ההלחנה הייתה נועדה לבדיקה קפדנית, האם היא אכן חשה חמדה שלא הייתה כמוה, ומה החמדה הזאת. הטקסט הקסום הוא, החמדה הזאת היא לא עשויה מילים, היא עשויה צליל. יש המון קווים ליניאריים המתארכים עם מסרים פאליים ממש, מתעלים, מזדקרים לגובה, מוזיקה בהתאם צריכה להיות. אני מדברת על המסרים שהם באים מן הטבע, חוגג בעצם את החגיגה, את האקסטזה החושנית, לצד הקווים העגולים, הפרחים רוצים את הפיהם לבלוע, הראשה היה תפוח זהב שרוצים לבלוע, יש שם עוצמה שהיא כאילו בלתי נשלטת על ידי דוברת השיר בעצמה, שבעצם שומעת עזרה, הזהירו ראשי העצים, היא נזהרת מהתמסרות טוטלית לתשוקה הזאת, לחגיגה, למשהו טוב מדי, ממש אווירה יוצאת דופן, שבעצם מגיעה לשיא שאני אפשרתי בעצם לקרות בסוף השיר, של כמעט אובדן שליטה. למרות הזהירות, למרות המרחק של הדוברת השיר, השיר הכי נשי, באמת הכי, באופן מובהק שיצרתי. יש כל כך הרבה מראות עם שפה פנטסטית, שפה של, שהיא רק שלה, מאופקת ומתפרצת באותה מידה. זה שיר שלקח הרבה שנים מפיקה לביצוע, הרבה שנים, ואני ידעתי, אני גם תזמרתי את השיר, ידעתי שהוא יכול לעמוד בזקיפות קומה וביצוע. תודה על זה שזה קרה. שיר מתחיל במז'ור, מובהק למז'ור, מאוד עסיסי, שזה בעצם דשא לרגלי של גיבורת השיר. זה הירוק העסיסי, המפתה והמזמין. והמשפט הראשון, שם ידעתי חמדה, כן. והמינור בסופו של דבר, אחרי אקסטזה, קודם כל, מבחינת האיזון, צריך לתת עוד משהו. אני לא יודעת עד כמה זה היה לא מודע אצלי, צד האפל. ויכול להיות שהאזהרה שהייתה בטקסט, יש לה משמעות ויש לה סיבה. ומה שקרה לי גם בהלחנה. יש גם עוד סוגיה אניגמטית שמשכה אותי, כמובן, ציון הזמן לאורך השיר. והזמן ההוא היה יום השביעי בשבת. יש כאן מיקוד מאוד משמעותי של מיתי ומיסטי. נצחי בהקשר היהודי ורגעי אנושי מאוד יומיומי ומשהו שקרה בדיוק ביום הזה. וסוג של הגנה וסוג של אישור לחלק התשוקתי האסור כביכול. העוצמתי מדי עם הגנה, עם אמונה ברלוונטיות וטבעיות של היצר, שהוא מקור לכל יצירה וקיום בטבע, להתקיימות הטבע.